שלום אורן פלד. ערב טוב, מה נשמע? מה שאנחנו מנסים לעשות ביחד בפינה שלי זה למצוא חיבור בין התחום של הצמיחה וההתפתחות האישית לבין המצב שלנו עכשיו. והיום אני רוצה לחבר את החוויה שלנו לתחום שנקרא תקשורת מקרבת או תקשורת לא אלימה. שפה של שיח ותקשורת יצר וביסס פסיכולוג יהודי אמריקאי בשם מרשל רוזנברג, שבמקרה היום בשביל לפברואר זה יום הפטירה שלו, זה לפי התאריך הלועזי. הבית מבולגן, אין הכלים לא במדיח. אתה כועס על הבן שלך ואומר לו, מה זה צריך להיות? מה אני מבקש ממך? למה אתה מתנהג ככה? איזה חוסר אחריות? זה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה חושב רק על עצמך. עכשיו, לפי מרשל רוזנברג, זה נקרא תקשורת אלימה או תקשורת צודקת, שזה כדי להשיג את המטרה שלך, אתה מפעיל מניפולציות וכעס וגמול ועונש על אנשים. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים באופן רחב על המצב החברתי שלנו כרגע, אנחנו רוצים להשיג משהו בעקבות הטראומה שעברנו, וככל שהטראומה שעברת היא יותר חזקה והחרדה שלך יותר גדולה, כך יש לך צורך באיזושהי תוצאה, באיזשהו סדר, עד עכשיו זה היה לא נכון, אז בוא נעשה את זה נכון. אז אותו אבא שמתמודד עם הקושי הזה ורוצה שהדברים יהיו בצורה מסוימת, כן? וככל שהוא במצב פחות מאוזן, אז ככה הוא רוצה יותר שדברים יתנהלו בצורה מסוימת. הוא מפעיל לחץ ומניפולציה על הצד השני, על הבן שלו, כדי להשיג את התוצאה, ומה שקורה בפועל זה שהבן שלו מתכווץ, ועושה בסופו של דבר את מה שאבא שלו אמר, אבל לא מתוך חדווה של נתינה ושל עשייה. כן. אז מה האפשרות השנייה? האפשרות השנייה שאותו אבא, במקום לכעוס ולשפוט, הוא ישקף לבן שלו, קודם כל, מה הוא רואה בלגן, שזה באופן ניטרלי, מה שהוא רואה, הבית מבולגן, אין הכלים לא במדיח. אחרי זה הוא משקף לו איזשהו רגש, את הרגש, את מה שהוא מרגיש, בלי שזה יהיה קשור לאותו ילד, אני מרגיש עכשיו תסכול, אוקיי? כן. ואז הוא משקף לו את הצורך שלו, מה שאני צריך זה שתהיה איזושהי הכרה למאמץ שאני עושה ולחשיבה שאני עושה ביחס לבית, למשל. ואז יש התור של בקשה, אני מבקש ממך אם תוכל לעזור בלסדר את הבית ולסדר את החדר. שזה מה הצורך שלי, חשוב לי להביע אותו, אבל באיזו דרך? כן, וזה דבר שהוא מעניין, כי אנחנו כולנו מביעים את הצרכים שלנו, אבל אם אנחנו עושים את זה בצורה שיפוטית, בצורה כאילו כזאת, אתה יודע, ממורמרת או בצורה מניפולטיבית, אנחנו לא יוצרים אצל הצד השני רצון לבוא לקראתנו ואיזושהי חדווה של נתינה, אוקיי? ובאמת, מרשל רוזנברג אומר, כל השיפוטים האנושיים הם ביטויים טרגיים של צרכים שלא ממולאים. אז ברגע שאתה מרגיש צודק ואתה מאשים מישהו ואתה פוגע מישהו או שאתה שופט, לא משנה מה, באיזה מצב, אז יש לך צורך, אבל אתה במקום לשים את הצורך שלך על השולחן, ולבקש מהצד השני שיעזור לך למלא אותו, אז אתה מפעיל מניפולציה, כי אתה רוצה לשלוט בתוצאה. עכשיו, ברגע שאתה מבטא את הרגש שלך ואת הצורך שלך ומבקש בקשה, יש סיכוי שזה לא יתמלא על ידי הילד. וזה אתה לא שולט על התוצאה ב100%. אבל קודם כל אתה מכירים בצורך שלך, אתה מכיר בצורך שלך, אתה נותן לו מקום. וגם אם הילד יעשה את מה שהוא יעשה, הוא יעשה את זה מתוך ממש הנאה, הוא ייהנה לתת לך, הוא ייהנה להעניק לך, למלא את הצורך שלך. וזה נכון בכלל במערכות יחסים כלשהם. עוד דבר שמאוד מעניין בתקשורת מקרבת, שאתה יכול גם להפעיל את האוזן, לא רק להשתמש בפה שלך בצורה מקרבת, אלא האוזן שלך, שאתה מקשיב לאדם אחר ואתה שומע, ומה שהוא אומר לך זה שיפוט, כן? הוא שופט אותך, אתה יכול לנסות ולנחש מה באמת הבן אדם הזה צריך. תקשורת מקרבת מבוססת על אמפתיה כלפי האדם השני. הוא בא אליך עם איזשהו כאב, הוא שופט אותך, הוא כועס עליך. אתה מנסה להרגיש מה הרגש שלו, מה הוא מרגיש, ומה הצורך הלא ממולא שלו. כן. ואז אתה גם יכול לנחש. זאת אומרת, גם אם אתה אומר לו, תשמע, אתה מרגיש ככה וככה, מה שאתה צריך זה ככה וככה, ואתה מנחש. אותו אדם מרגיש
שמכירים בצורך שלו. וזה מה שאנחנו צריכים. עכשיו, אם אני אקח את זה למישור הלאומי, אז באמת שני הדברים שאני כאילו חווה, אחד זה הרבה אנשים שאומרים שלא מכירים בצרכים שלהם. נניח אנחנו שקופים, ראיתי איזושהי כתבה על משפחות של אלה שהבנים שלהם והבנות שלהם והמשפחה, כאילו מישהו מת בנובה למשל. כן. מרגישים שהם שקופים, שלא מכירים בצורך שלהם. אוקיי, אז זה משהו מאוד מאוד בסיסי, שיכירו בצורך שלי, לא כרגע ימלאו אותו, אבל שירגישו בישירו שאני קיים, אז אני רואה את זה כל הזמן. אנשים רוצים שירגישו בהם ושירו שהם קיימים ושהם סובלים, מבלי בכך שיפתרו את הבעיה שלהם, כן? כי לפתור את הבעיה זה כבר, אתה יודע, זה תלוי בהרבה גורמים, אבל שזה. ודבר שני שאני מרגיש ורואה זה רצון, כל הזמן אני רואה את זה, רצון להגיע למקום שבו משהו מסתדר. ובשביל שהדברים יסתדרו, בשביל שתהיה איזושהי תוצאה מסוימת, כל אחד אומר, אני אנקוט בדרך הזאת והזאת, ותמיד יש איזה מישהו אשם, ותמיד יש איזשהו שיפוט כלפי מישהו אחר. כן. אוקיי? כן. וזה הממוקדות הזאת שאני מדבר עליה, שרוזנברג יוצא נגדה, זה שאתה ממוקד בתוצאה, ואתה חייב להשיג את התוצאה שאתה רוצה להשיג, ואז אתה מחרבש את הדרך לגמרי. ואז התקשורת שלך היא לא מקרבת. עכשיו, אחרי שאנחנו נגמור את המלחמה הזאת, שאנחנו נחזור למאבקים פנימיים הרבה יותר קשים ממה שהיו לנו לפני זה, כי הרי כל אחד יש לו את ההבנה שלו של מה הייתה הקונספציה ומה עכשיו הקונספציה ומה צריך לעשות, ואת מי צריך להאשים ואת מי צריך להעניש, ואתה מבין? כאילו לכאורה אנחנו באחדות, אבל בעצם אנחנו כל אחד מאוחד עם הדעה שהוא צודק. כן. וזה לא הכיוון. זה לא מה שנכון לעשות, לדעתך. אסור. זה לא משנה כרגע מה העמדה הפוליטית שלך, ולא משנה למי תצביע ובמי אתה תומך. אם כל מה שאתה רואה לנגד עיניך זה איזושהי תוצאה, ואתה תשיג את התוצאה הזאת בכל מחיר, והדרך תהיה דרך של אשמים וצודק ולא צודק, וקונספציה ולא קונספציה, זה יחריב אותנו מבפנים. לא משנה במי אנחנו תומכים, שמשהו בדרך שלנו יהיה בו גם צד מקרב, לא רק צד מרחיק ומפלג, וכבסיס אנחנו צריכים כאילו להיות ערים לכמה דברים. זאת אומרת, לכמה דברים. קודם כל, לא לחפש צדק בכל מקום, כמו שאמר יהודה עמיחי, בשיר שלו, מהמקום שאנחנו צודקים, כן? כן. שמה, איפה שאנחנו צודקים נמצא החורבן שלנו. רמוס וקשה, כן. נכון, לא לחפש רק את הצדק, לא לחפש את האשמים, כאילו, אחראים כן, אבל האשמים זה מילה קשה, ולהקשיב לצרכים של הצד השני, כן. להכיר בצרכים של הצד השני, כן. אוקיי? גם אם הוא לא מכיר בצרכים שלך, אתה מאזין ביקורת ושומע בביקורת שלו צרכים. לגמרי. ולהוריד, להרגיע, וזה לא משנה מה הכיוון, כן? שהדרך לפחות יהיה בה איזשהו צד מקרב. גם אם אתה פועל בכיוון מסוים, יש דרכים לעשות את זה בצורה מקרבת, ולא בצורה מפלגת ומאשימה ובוטה מה שלא תרצה. זה כמו זוגיות. אם יש צד אחד שמקשיב ושומע רגשות וצרכים, וצד שני שלא, בסופו של דבר זה יכול להרגיע. זה רק צד אחד. כן. אני חושב שמה שתקשורת מקרבת עוזרת, זה שאתה לומד משהו שהוא הרבה יותר בסיסי מאשר בו אנשים אחים אנחנו, ובוא נחבק את השונות וכל מיני סיסמאות כאלה שהן נכונות. התקשורת המקרבת היא מלמדת אותך ביחידה הבסיסית של שיח בין אחד לאחד, כן? שברגע שאתה רוכש את זה, ברגע שאתה מבין את זה, אתה יכול פתאום להסתכל על המציאות ולא ישר לקפוץ אל המסקנה, או לא ישר לקפוץ אל התוצאה, ולא ישר בדרך לשרוף מימין ומשמאל את מי שרואה את הדברים. כאילו, אני באמת אומר לך, אני מדבר עם אנשים, ואני פשוט רואה איך כל אחד, ואני לא מבקר או משהו כזה, אני פשוט חווה את זה, אני חווה איך כל אחד יש לו את הפתרון. כל אחד, בגלל שאנחנו בפוסט-טראומה, אנחנו חייבים את הפתרון, כמו מישהו שחווה איזושהי טראומה, הוא עכשיו חייב הגנה, הוא מאוד חשוף, אז הוא חייב למצוא עכשיו דרך ממש לפתור את המשבר שהוא נמצא בו. אבל מה זה אומר? זה אומר
אתה חייב לפתור את המשבר, אתה חייב למצוא אשמים, אתה חייב מה יקרה עוד חודש או חודשיים? בחיפוש אחר הפתרון אנחנו נהיה באטרף אחד כלפי השני. כן, כן. מזכיר לי קצת את מלחמת יום כיפור, שעד היום מחפשים את האשמים. כמה? כל כך הרבה שנים, 50 שנה. אני לא נגד, אתה יודע, ועדות חקירה וכל הדברים האלה. אבל צריך קודם כל לעבור לתקשורת מקרבת. אני מאוד בעד. וננסה דרך הפינה הזאת אולי קצת לקדם את הרעיון הזה. לסגל משהו שפחות מאשים את האחר, כן. ויותר משקף את הצרכים שלך, כן. וגם לסגל את האוזן הזאת שהיא שומעת ביקורת וכעס, כן. אבל מה שבאמת היא שומעת זה צורך לא ממולא, צורך טרגי שלא ממולא, כן? של מישהו אחר. כולנו זועקים עכשיו את הצרכים שלנו אחד כלפי השני, וכאילו שנאזין לצרכים, שלא נאזין לביקורת ולכעס ולהאשמות. זה מה שמרשל רוזנברג אומר. הלוואי, הלוואי. תודה רבה מורן. תודה.